עכשיו תבוא הרמה. לם מרחיק לקרן. כן, הגבהה טובה של פרפן לאזור שקראפט לא יכול לצאת, וקלוגה מאחר במעט, כמו היה מצליח להגיע עשירית שנייה קודם להקדים את לם. זה מורחק מהקו. ראול עם הזדמנות מצוינת. שוב, למרות השחקנים הגבוהים, למרות שגומז יורד להגנה, יש את ברנו, בעיה לא מסתדרת עם הכדורים הגבוהים, אנחנו רואים את זה כבר פעם שנייה. גומז הוא האיש שמציל את הכדור לפני קראפט, אבל ראול בהחלט יוצא מצב מסוכן, גם בועט היטב. פרפן עם הקרן. וואו. וזה נכנס, וראול עושה 1-0. שלקה מראה שהיא יודעת לבצע בצורה נפלאה כדורים חופשיים, הרמות, 3 הרמות מסוכנות, אחת אחרי השנייה לרחבה, אחת מבעיטה חופשית, אחת מקרן מצד אחד, ובסופו של דבר כאשר באה קרן מהצד השני, ראול עם הנגיעה האחרונה, מיקום מצוין שלו, מנתב את הכדור פנימה, והנה שער אחוז נדיר של ראול. שלקה מובילה 1-0 באליאנס ארנה. כן, אבל ראול זה אומן. תראה איך הוא נמצא ליד תימשוק ובורח ממנו מיד עם הנגיחה הזו של מצנדר. ראול בורח ממנו, מוצא את המקום החופשי לפני מולר, ומקרוב דוחק לרשת, אבל שוב ביין לא מצליחה להתמודד. 3 הגבהות, 3 מצבים מסוגלים. זה התחיל עם העבירה הטיפשית של גוסטבו. ביין התחילה טוב את המחצית, כשהיא נתנה לאיש הזה ולפרמיץ' את הכדורים בצדדים. מנדגל, נבדל, יש הרמה טובה בתוך מחצית המגרש שלהם, 40 מטר מהשער שלהם. ביין התחילה טוב את המחצית, כשהיא נתנה לאיש הזה ולפרמיץ' את הכדורים בצדדים. מנדגל, נבדל, יש הרמה טובה ויש עוד עצירה של נויר. ביין מתקרבת, נויר בינתיים לא טועה. שווייני האיש שקרוב עכשיו לכיבוש. כן, אבל הנגיחה לא מספיק חזקה של שווייטייגר, הוא פשוט מתרומם, ונויר פשוט מקבל עזרה שוב מהוגדס שנמצא קרוב ומחפה עליו, אבל אלה התקפות של ביין שהיא צריכה להמשיך בהם על ידי פרניץ' ועל ידי לם, שני המגינים האלה שמקבלים שטח מרובן, פשוט מעיפים את הכדור ללא כתובת, מזמינים התקפות מהצד השני. שאלה עד כמה אתה יכול להחליט מה... ריברי לא כובש גם מהמרחק הזה, לא מצליח להכניע את נויר מ10 מטר. מקבל מתנה ריברי, אף אחד לא מפריע לו שקבל את הכדור הזה, בגלו זה פשוט, צריך לשלוח כדור שטוח לפינה, שולח כדור חזק, אפשר